רועי פוקס עם הצלת ענק! אחת מההצלות הגדולות שראיתי העונה בליגה הלאומית! כהן! פוקס לוקח את הכדור! זהו, זה נגמר! ראשון לציון! נשארת בליגה הלאומית! ניר ברקוביץ' ורועי פוקס השוער מצליחים להשאיר את ראשון לציון בליגה הלאומית! עובר אותו מצוין מריסה, כבר בתוך הרחבה, הנה הרוחב, מריסה, וזה, איזו הצלה! סוויסה קופץ בתוך החומה, עידן דוד ברגל ימין, הכדור לחומה, הזדמנות, הנר שכטר מקו השער, לא! עצירה ענקית של רועי פוקס, עצירה גדולה של רועי פוקס. נבדל! יכול להיות מושר! יו, איזה צירה של השוער! האם נראה פה את הקושים? איזה מסירה מצוינת! איי, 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 איי! חזור לתור הרחבה, התנבות של הבור! אוי, איזה צירה של פוק!
מתחרט, עוד פעם צמח, ציון צמח! בליגה הלאומית,